ומה עם עושר ילדות ונעורים? מה עם שמחת הישיבה בצוותא למול תוכנית כיפית בטלוויזיה? מה עם המשחקים המשותפים של כאן ועכשיו ילדים והורים? נכון, אנחנו משקיעים בילדינו, בונים, מנווטים ומכוונים את דרכם כדי שיצליחו בעתיד. אבל בגלל זה, בגלל העתיד, אנחנו גם צועקים וגוערים ומתאמרים בהם, והכל, הכל למען העתיד שלהם. אך תוך כדי כך, אנו מקריבים את העולם הרגשי, כן, גם את שלנו, גם את העולם הרוחני שלנו, את החברותה ואת שותפות החיים עם הילדים. כך יוצא שהדאגה שלנו מפני העתיד הלא טוב שלהם עשוי להפוך את חיי המשפחה בהווה לגיהנום מלא אדמו. וכן, גם את בית הספר שלהם זה יכול לעשות לגיהנום. זה הנושא להיום, כנגד העתיד. אתם יודעים, כולנו גדלים על הסיפור של הנמלה והחגב. הסיפור מלמד אותנו מוסר השכל חשוב. העתיד יביא גמול למי שיעמול בקיץ כדי לאכול בחורף, ויביא אבדון למי שיזלזל בצורך לתכנן את הצעדים הנדרשים כדי להגיע לחורף עם ביטחון. לפיכך מבטנו תמיד מופנה לעתיד, ואנחנו מכוונים מאמצנו כלפיו של העתיד. למעשה התכוונותנו אל העתיד מונעת משלוש סיבות. ראשית, העתיד קוסם לנו באי-ממשותו הארעית, והוא מאתגר אותנו לפעולה היום, בדיוק בגלל שהוא פתוח ומבטיח לנו אפשרויות שאולי לא תהיינה. למעשה העתיד הוא בבחינת יעלום בלתי מלוטש, ואנחנו לומדים להאמין כי ניתנה בידינו בחירה אם למצות את פוטנציאל גן העדן של הפתיחות של העתיד. ובעצם היותו העתיד מבטיח לנו אפשרות, מרמז כי חיינו עשויים להיות טובים יותר בעתיד ביחס לחיינו כיום. שנית, אנחנו מפנים את מבטנו אל העתיד, כיוון שהננו מאמינים בשכר ועונש או במדע. על תשתית המוסר הדתי אנחנו מניחים זיקת קשר בין המעשים שלנו היום לרווחים שלנו בעתיד, ועל בסיס המדע המערבי אנו מאמינים שאנחנו יכולים להנדס באופן מושכל את השרשרת הסיבתית שמקשרת בין ההווה שלנו לבין העתיד שלנו, כך שמעשינו היום, כמו של הנמלה, יובילו במסלול מתוכנן וצפוי אל העתיד המתוכנן שלנו. לפיכך, אנחנו פועלים בהווה במטרה להרבות את הרווחים שלנו בעתיד, וזאת בתקווה שנגיע אליו כשאנחנו מונחים על הצד היותר נוח של החיים שלנו. ואכן אנחנו מקבלים חלק ניכר מהחלטות היומיום שלנו תוך הפעלת מחשבה קלקולטיבית המתייחסת אל העתיד הרצוי לנו. כיוון שאיננו רואים זיקה סיבתית, רציונלית, שמקשרת בין הפעולות שלנו בהווה לבין התשואות שנישא בעתיד. קיצורו של דבר, באמצעות תכנון בהווה, אנחנו מבקשים להשיג שליטה על העתיד שלנו ושל הילדים שלנו. שלישית, העתיד מניע אותנו לפעולה היום גם בשל הפחד שלנו מאי הוודאות הנעוצה בפתיחות של העתיד. החשש התמידי מפני התממשות של עתיד רע עבורנו מניע אותנו החשש לשקוד היום על תוכניות ואסטרטגיות של תכנון שימנעו מאיתנו מפח נפש בעתיד. החשש שמא התכנונים הכלליים שלנו לא יצליחו להוביל אותנו אל מטרות העתיד בתוך ים הנסיבות הקאוטי בו אנו פועלים. וואלה, פעם הייתי כותב עם משפטים, מה זה? החשש הזה מוליך אותנו להוסיף ולחדד את התוכנית העסקית שלנו, כך שנקטין את הסיכויים שגורם מקרי, אקראי, יוביל אותנו חלילה אל עתיד בלתי צפוי. ואכן שלושת המניעים הללו גורמים לעתיד להיות נוכח בחיי היום-יום שלנו בהווה, כדי כך שהננו תמיד חושבים במונחים כלכליים של עלות, תועלת, גם כשזה לא בתחום הכלכלי. אנחנו משקיעים בעתיד של הילדים שלנו ומבקשים בנק שיפתח לנו מחר חדש. אנחנו משלחים לוויין שיכריע את המלחמה העתידית ובוחרים אם להתחתן ועם מי לעשות כן לאורם של שיקולים כלכליים עתידיים. בתכנון האסטרטגי הלאומי שלנו אנחנו מסתמכים בביטחה על הלחימאים של מדע ותכנון המראים לנו בנוסחאות של קסם ואקסל טבלאות
וגרפים, מה צפוי כאן בשנת 2050, ומה יהיה חלקנו בגן עדן מתוכנן שכזה. כל אחת מהפעולות שלנו בהווה מכוונת אל עתיד, והננו מחכים בכיליון עיניים ליום העתידי שבו סוף סוף יגיע התגמול שלנו על ההשקעה שאנחנו משקיעים היום ועל כל מה שהקרבנו עבור העתיד בעבר. וכמו בסיפור על הנמלה והחגב, המידה שבה אנשים מתכננים את עתידם ומנווטים את ההווה שלהם כלפיו, הופכת בעינינו למעלה מוסרית מרכזית. מי שחושב על עתידו ומתכנן אותו ודבק במסלול של התכנון לאורך זמן נתפס בעינינו כאדם רציונלי ומוסרי, כאדם אחראי הראוי לחיקוי בשל הפגנת בגרות בנכונותו לדחות סיפוקים בהווה למען הרווח העתידי. ובהתאם לכך, השקעה בעתיד, וזה יהיה זה לדבוק בעבודה מחליאה למען ביטחון הפנסיה, להפעיל תוכנית חיסכון על חשבון משיכת היתר, או לעודד את הילדים ללמוד לבגרות תוך הדחקת הנאות ההתבגרות שלהם, ובכן כל אלו מוגדרים על ידינו כהתנהגות מוסרית. ובהתאם למסורת היהודית נוצרית, הננו שופטים את המתנזרים מהנאות היומיום כאנשים ראויים יותר מן הנאנתנים, מאלו שחיים כאן ועכשיו ודוחים בהתנהגות שלהם כל דאגה לעתיד. אנחנו מעריכים יותר את אלו שחוסכים באפיקים סולידיים מאשר את אלו המשחקים בבורסה, ואנחנו מתייחסים ברצינות רבה יותר כלפי עירייה המציגה תוכנית חומש לפיתוח מאשר לזו העוסקת בפתיחת צברי הבקבוק של המנהלה שלה או בבניית גני שעשועים. אולם שלושת המניעים של תודעתנו העסקית גורמים לנו להקריב את איכות חיי ההווה שלנו כדי להשיג נתח של ודאות בחלקת העתיד ולחוש מידה גבוהה של שליטה, כאילו אנחנו שולטים בעתיד. כך יוצא שבשל מרכזיות העתיד בהוויה החברתית שלנו, הננו מקריבים לטובתו ערכים הוביים חשובים. במובן זה, ההווה שלנו תלוי בעתיד. אין להווה אוטונומיה מן העתיד, וזאת כיוון שהעתיד נתפס בינינו כבכיר על פני ההווה. יחס היררכי זה שבין העתיד כמטרה לבין ההווה כאמצעי, גורם לנו לחשוב כי הגיוני לרתום את ההווה לשירות העתיד, ולעיתים אף להקריב את ההווה לטובת העתיד. כתוצאה מכך, רק לעיתים רחוקות, נבקש לעצמנו פסק זמן קצר מן המרוץ אל העתיד, השנה בחול לאחר הצבא, למשל. ואת העיקרון הזה של עליונות העתיד על פני ההווה, הננו מכילים למעשה בכל השדות החברתיים. בכלכלה, בביטחון, במדע, אפילו במשפחה. אך מעיקרון רציונלי ואף מוסרי בהקשרים מסוימים, הוא הפך להיות עיקרון כללי, אידיאולוגיה של העתיד, הנוגסת גם בתחומים שבהם הזיקה בין ההווה לבין העתיד היא מורכבת ובלתי ודאית. גם בתחומים תרבותיים אוטונומיים שהיו צריכים להתבסס על ערכיות פנימית תהורה. אידיאולוגיה זו של העתיד מפעילה אלימות סמויה בתחומים רבים, בהקריבה את הערכים של חיי ההווה ואת איכותם, את עושרנו ואת שמחתנו ביומיום, לטובת עתיד שאולי יניב פירות עתידיים מבטיחים, אך אולי לא יניב. האידיאולוגיה של העתיד פועלת במגוון תחומים ומתערבת מלמעלה בחיי האנשים תוך פגיעה בערכים אנושיים, באיכות החיים ופעמים אף במהות התחומים הללו גופה. יתרה מזאת, לא אחת קורה שאותה מדיניות מוכוונת עתיד ואותן אסטרטגיות ניהוליות שאמורות היו להבטיח עתיד טוב יותר יוצרות דווקא את ההפך משקיווינו לו, וזאת בשל מורכבות הזיקה שבין ההווה לבין העתיד בחיי החברה ובשל ההתנגדות של בני אדם למכשירים השולטים בחיים שלהם. וואי, איזה שפה הייתי כותב פעם, אלוהים אדירים. מעשה שטן. העולם החברתי פועל בחוקים של כאוס, ובמיוחד בישראל כאוס.
על פי חוקיות מעין זו, הבדלים קטנים בנתוני פתיחה בהווה עשויים להסתכם בהבדלים עצומים בעתיד, כך שקשה מאוד לנבא למעשה מן ההשקעות שלנו בהווה אל העתיד שלנו. וככל שהחברה מתקדמת ומורכבת יותר, כך גדלים בה התהליכים הכאוטיים, ועל כן מתערפלת עוד יותר זיקת הקשר שבין ההווה לבין העתיד. כיצד אם כן נראית הקרבת ההווה שלנו בעבור עתיד מתוכנן? קחו לדוגמה את דפוס ההורות שלנו. אנחנו קונים תוכניות בייבי מוצרט כדי להגדיל את הקיבולת העתידית של מוחם של ילדינו. אחר כך הננו מריצים אותם בג'ימבורי כדי שירכשו תשתית עתידית למיומנויות אתלטיות מרשימות לנבחרת הנוער. כשיש בנמצא אנחנו מכניסים אותם לקורסי הכנה לבית הספר, למבחני הישגים, למבחנים הפסיכומטריים, אפילו לבגרות. הטקס היומי של הריב המשפחתי נסוב בדרך כלל סביב שיעורי הבית. הכנתם כבר? אם לא תכיני את השיעורים, לא תצליחי להתקבל למסלול קבוצה מגוונת אוניברסיטה שכדאי לך להתקבל אליו, כדי שבעתיד תרוויחי הרבה מאוד כסף בהייטק, בסטארט-אפ. והילדים מפנימים את כובד העתיד ודורשים מאיתנו להמשיך ולהתמשמע איתם יחדיו לקראת העתיד, וכך אנחנו מפספסים ילדות ונעורים והורות. כשילדינו מגיעים לכיתה א', רצוננו לשלוט בנתיב חייהם ולהוליכם אל שפע העתיד, וחרדתנו מפני כישלון אפשרי בהשגתו גורמים לנו לרדות בהם, לצעוק עליהם, לסחוט אותם, למנוע מהם הנאות מיידיות. הכל בתנאי שיכינו שיעורים, ועד שיכינו שיעורים. אנו עושים אותם נוירוטיים מלחץ העתיד, כדי כך שעיניהם ממצמצות, רגליהם מתופפות במהירות, וכולם מתח ומסכת הסתרה מפנינו. ובשל הלחץ העתידי שמפעילים עלינו מבחני הבגרות והקבלה לאוניברסיטה, והשאיפה שלנו שהתלמידים שלנו יגיעו לדוקטורט בארווארד, אנחנו מקריבים את מערכת היחסים שלנו עם הילדים על מזבח העתיד. וכל זאת, אומרת האידיאולוגיה של העתיד, למען הרבות בידי הילדים שלנו בחירה. אבל מה עם אושר נעורי? מה עם שמחת הבית סבתא שבבטלה למול תוכנית כיפית בטלוויזיה? מה עם המשחקים המשותפים שללא דאגה לעתיד? אנחנו משקיעים בילדים, בונים, מנווטים ומכוונים את דרכם, ובתוך כך אנחנו גם צועקים וגוערים ומתאמרים בהם, והכל למען העתיד שלהם. ותוך כדי כך אנו מקריבים את העולם הרגשי שלנו, את העולם הרוחני שלנו, ואת החברותה ואת שותפות החיים של חיי משפחה הרמוניים. כך יוצא שהדאגה שלנו מפני עתיד לא טוב לילדים עשויה להפוך את חיי המשפחה שלנו בהווה לגהנום עלי אדמות. הקרבה דומה של ההווה לעגל העתיד אופיינית לא פחות למערכת החינוך בישראל. מה שהיה נהוג בישראל מזה שנים הולך ומתעצם בשנים האחרונות. בשל להט ההתכווננות לעתיד והרצון לנצח בעוד מספר שנים באולימפיאדות ההישגים במתמטיקה ובמדעים, משרד החינוך הציב סדרת מכשירים מנהליים ההופכים את חיי ההווה בבתי הספר לשגרת מיאוס מנוכרת גם לתלמידים גם למורים. מערכת מבחני המיצב שמופעלת מזה שנים בכל בתי הספר בארץ גורמת לעיוותי חינוך נוראיים, לפחות בעיני מי שמופקדים על החינוך ביום יום. גם הבגרויות, מורים ומנהלי בתי ספר ממש לא אוהבים אותם. הפקידים שמלמעלה, המופקדים על העתיד לכאורה, שולטים באמצעות מערכת המבחנים בסדרי העדיפויות של בתי הספר, ומכפיפים תחומים ערכיים, אסתטיים וחינוכיים לתחום הצר והמדיד של הישגים לימודיים בחשבון עברית ומדעים. בשל התסכול מרמת ההישגים במדינה, המשרד של קשקוש מפעיל מדיניות שליטה אנטי-מקצועית שלטווח ארוך לבטח לא תביא לשיפור ההבנה, היצירתיות והביקורתיות של תלמידי ישראל. כתוצאה מן הלחץ המוסדי הופך משרד החינוך למשרד הלימודים, וחינוך מוצא מקומו בתחתית הסולם הערכי, כי אין לו ככל הנראה תועלת עתידית לחינוך ערכי.
כך יוצא שהדאגה הכנה של פקידי החינוך להתברג בראש סולם ההישגי העולמי יוצרת הוראה מגננית ולמידה מנוכרת המבטיחות את שחזור מיקומנו בשולי העולם התחתון. ומה שנכון לעשות מבחינה חינוכית תאורה מוקרב לטובת המטרות הנאורות של משרד החינוך העתידי, ובעיקר לטובת תכנון העתיד הכלכלי ארוך הטווח של מדינת ישראל. איננו מעדיפים את העתיד על פני ההווה גם בבואנו לבחון תוכנית חדשה במערכת החינוך. במקרים שכאלו השאלה הבחירה היא מה התרומה של התוכנית הזו לטווח ארוך, כאשר הקריטריון להערכת טיבה מוגדר במונחי הישגים לימודיים או תעסוקתיים בעתיד. השאלה אם התלמידים מאושרים עם התוכנית החדשה ממילא מעניינת אותנו רק בשולי הדברים. לדוגמה, אם תוכנית שינון שגרתי של טקסטים ספרותיים מבטיחה שיפור עתידי רב באוצר המילים, היא עשויה להיות מופעלת כתוכנית חובה במערכת גם אם התלמידים יצטרכו לסבול בגינה שעמום רב בכיתה ובבית. בדומה, כאשר נשקלות שתי תוכניות התערבות, תיבחר זו שתבטיח התקדמות עתידית רבה יותר ולא זו שתשמח יותר את התלמידים בטווח המיידי. כך בחינוך וכך בכל תחום אחר. התועלת העתידית תמיד נתפסת כחשובה יותר מהשגה של ערכים בהווה. ערכים כמו עושר, שמחה, אותנטיות, חירות ואהבה נדחים מפני מרכזיות התועלת העתידית. אך גם אם אנחנו מוכנים להקריב את ההווה לטובת העתיד, החלטה שגויה במצבים מוגדרים ובתחומים מסוימים, הרי שמעשה שטן העתיד בפתיחותו תמיד מפתיע אותנו. העולם החברתי לעולם לא מתממש על פי נוסחת התכנון שעמדה ביסוד פעולות ההקרבה שלנו בהווה. היכולת שלנו לשלוט בכלל הסיבות המשפיעות עלינו ועל נתיבי החברה שלנו מוגבלת בשל מורכבותה ובשל הנסיבות החיצוניות בהן היא מצויה. נגיד עם קטן מוקף אויבים, תלות באח הגדול וכדומה אח הגדול לאמריקה כאילו. כך יוצא שתכננו שלום ובא עלינו מלחמה, שביקשנו את פרס הנובל במדעים ויורד ישראלי בפרינסטון זכה בו, שהשקענו בחינוך להוביל את הישגי העולם, אך נותרנו ראש לשואלים מזי רעב, ושעמלנו על נוסחאות ניבוי שצפו לנו פריחה כלכלית, אך נוצר לנו מיתון הולך ומכביד. וזה לא בגלל איוולת המתכננים, זה בגלל פתיחותו של הסדר החברתי הדמוקרטי והימצאותה של ישראל בנסיבות ייחודיות מאוד. חברה היא לא תחום פיזיקלי והאדם איננו בר הינדוס. הראשונה מורכבת והשני רפלקסיבי, מודע ויכול לקום על ניבויו הוא. לפיכך ובמיוחד בישראל, בין ההווה לבין העתיד פרוסה שרשרת של אפשרויות כמעט בלתי ניתנות לניבוי. מסיבה זו, ובמבחן התוצאה נהוג בחברה הישראלית, הננו מוצאים כי הקורבן שהקרבנו בעבר לא תמיד היה מוצדק מבחינת התועלת שלו לעתיד שהצלחנו לממש. אולם על אף האכזבות שהעתיד מביא עמו, עליונותו עלינו וכמיעתנו אליו נשמרות דווקא בעדר אדם קונקרטי מאחוריו. אי אפשר להאשים את העתיד, שהרי הוא חסר ישות ועוד לא הגיע, וגם אי אפשר להאשים אף אחד בהתכוונות כלפיו, כיוון שהעתיד מהווה את הרע, את היעד הרציונלי והמוסרי שיש לפעול לכיוונו. העתיד הוא גם חסר דמות, וכל שיש בפנינו אלו המסייעים בידיו, וכל מי שמסייעים לעתיד נתפסים בעינינו כאנשים חיוביים. ובאין דמות לה, באין נבחר ציבור או איש אליטה, המכריחים אותנו לפעול כנגד עצמנו, ושאותם ניתן להאשים במר חיי ההווה, איננו מציגים בפני האידיאולוגיה של העתיד כל חזית של התנגדות. למעשה, האידיאולוגיה של העתיד הסוותה עצמה כחוק הטבע של החברה הגלובלית, והתחרותית. ראשי ממשלות ושרים אף משכנעים אותנו שאם חפצי חיים אנו, דן בן דוד, עלינו כחברה בתחרות וכי פרטים בתוך מרוץ ליברלי, עלינו להתכוונן אל העתיד. שומה עלינו לשתף פעולה עם העתיד כהשקעה מבחירה ואפילו מאהבה. לפיכך, האידיאולוגיה של העתיד מפעילה את אלימותה על חיי היומיום שלנו גם ללא כוח.
יוצרת זילות בחייהם של בני האדם, גורמת לניקורם ולאובדן חירותם של העובדים, של הילדים, של ההורים בבית, של התלמידים בבית הספר, של המורים בבתי הספר, וכל זאת, כל זאת ללא התנגדות מצידנו. האידיאולוגיה של העתיד פוגעת בתחומי התרבות, המשפחה והחינוך, כמו בהומניזם ובמורשת הרוחנית שלנו, ללא כוח ובלא משים כמעט. האידיאולוגיה של העתיד מצליחה בכך, כיוון שהיא רוחפת בתרבות הניהולית, במוסדות המדינה ובארגונים גדולים, כמו אתר מרדים שאף אחד אינו מודע לו או להשפעות שלו. למעשה, אותם שנפגעים מן האידיאולוגיה של העתיד, הם עובדי הנאמנים והמפיצים שלה. הם מאמינים בה בכל ליבם, והם מצדיקים אותה בכל הזדמנות, יראים מפני הסתר הפנים של העתיד. כן, הם, אנחנו, עובדי העתיד. אחרית דבר. יש שישאלו, נו, ומה החלופה? לחיות את הרגע במחיר של כיליון או בינוניות? ואם לא היינו מתכננים, מה היה קורה לנו אז? ואם נוסיף ונצפור ידע על סדירות העולם, גם אז לא נוכל לתכנן? ואילו אחרים ישאלו, אז מה, אכול ושתוק אם מחר נמות? זו פילוסופיה שאפשר לבנות איתה משהו? בהקדמה לספרה מין וגורל, מזהירה ז'רמן גריר ואומרת, תפקידה העיקרי של הכתיבה, ולו גם הכתיבה הפולמוסנית, הוא לעורר למחשבה, ובפרט לעורר למחשבה. יוצרת. פירושו של דבר, לזרוע מבוכה במקום שבו שוררת ודאות, להמס תפיסות מוצקות ומגובשות היטב, על מנת שתוכלנה להתגבש ולהתקרש מחדש בנסיבות החדשות. ברוח זו חשבתי, אין לי סדר יום להציע, ובתורי גם אני מתכנן עתידים. כל שביקשתי זה לחדור לרגע את המסכת היעילה של האידיאולוגיה של העתיד, המריצה אותנו במוטיבציה עצומה, אך בעיוורון גם, כלפי עגל הזהב של הכלכלה הקפיטליסטית הליברלית. אני גם חושב שזה מאוד ישראלי לחשוב את המחשבה הזאת, כלומר, לחשוב כנגד התכנון, כי לא נגיע לגשר, נעבור אותו, אבל לא יהיה בסדר, סמוך, מה אתה דואג? איזה לחץ אתה. עד לפעם הבאה, אני פרופסור גד יאיר. Thank you.